חברים יקרים, בזכות רבנו, בזכות השמחה, רבי נחמן בן שמחה, העולם מתקיים, בזכות רבי נחמן, רבי נחמן מומן, שניים שהם אחד, רבי ישראל ורבי נחמן, רבי ישראל נחמן עוד עשר, היו השכנו שאנחנו בהי דקדושה. בזכות זה בעזרת השם היום נעשה גם את היוד בית טבת חיי מורן, אם ירצה השם, נסיעתו לנבריץ', לזסלב, לדובנה ולברד, עוד פוס המרבב. אז יאללה, ההנפקה עוד בעוד מגרד כתיבת יד רבנו, זכרונו לברכה בעצמו, שכתב לכלל אנשי שלומנו בעת שישב בזסלב משנת תף קוף סמך זין. מהודנה לכל אנשי שלומנו, כי הקצתי בישיבת ברסלב מגודל הצרות וההרפתקאות, דעדו עליי. ועכשיו יהיה מתהלך באוהל אל אוהל, ולא להשתקע, אלא לגור. וכן שאלתי, שאלתי ובקשתי מכם, שלא יהיה לריק יגיעה, יגיעי, שיגעתי עם כל אחד ואחד, ושמתי את נפשי בכפי בשביל טובת נפשכם. השם הצדיק ואני הרשעתי, ומעשה גרמו לי היסורים, ומיתת הבנים המסולאים והמחלוקת והקטרוגים. אף על פי כן ידעתי גם ידעתי שגם העסק שעסקתי עמכם להוציא אתכם משני הסמך מהם על כל אלה עיניו לטש ושיניו חרק עליי. וכן אהובי, אהוביי, אחי ורעי, חיזקו ואמצו ביראת השם כל אחד ואחד לפי כוחו ובחינתו, ולא יהיה לריק יגעי, ושמרו תורת משה עבד השם כאשר לימדתי אתכם. ותדעו שאז, על פי שאני רחוק עכשיו מכם, אין זה כי אם ריחוק גופות, ואין ריחוק כזה חס ושלום בנפשותנו, כי קרובים אנחנו. אהובי, וזה מכתב של רבנו, אהובי, אהוביי, אחי ורעי, נע ונע, שיהיו דבריי אלה אשר התחננתי קרובים אליכם יומם ולילה. מהודנה שעכשיו אני מתגורר בזסלב, ופה יושב אם ירצה השם לערך 3 חודשים. הלא כל דברי אהוביכם הכותב בדמה מגודל השמחה, אשר בלבבי שהקדוש ברוך הוא נותן לי כוח ברזל לשאת על האיסורים והטלטולים כאלו. נחמן בן מורנו, הרב, שמחה, ישמרהו צורו ויחייהו. מעודנה, שברוך השם אני בקו הבריאות, ולא עושה חפות גשמיות. נחמן הנן, עד כאן הדק עוד בעוד. גם צריכים לחפש עוד אחר איגרת שכתב להכלל מזסלב, שכתב שם לנו, שיזכור כל אחד ואחד איך מצאתי אתכם בבואי לברסלב. וכמה טובות עשה עמנו, עם כל אחד ואחד, והוציא אותנו מבין שני הסמך מהם וכו'. וכתב שם, אם יחצה השם, כשאשוב להתניע כבד השם, שתוכלו עוד לקבל מאיתי. ובסוף סיים שם להתפלל עבורו, ועיקר בקשתו שיזכה לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו וכו'. ואותו האיגרת נכתב קודם האיגרת המעתק לאל, כי אז היה לו מחוש וחולת גדול בזסלב, וכתב האיגרת הנעל שלא העתק עדיין, וביקש מאוד שנתפלל עבורו, ואחר כך שב לאיתנו, ואז כתב שנית האיגרת הנעל המעתק לאל. ובבואו לביתו אמר שאנו פעלנו בתפילתנו ששב לאיתנו בזסלב מהחולת הנעל, אך אחר כך נפטרה אשתו באותו הקיץ בזסלב, ואחר כך נשתדך מברד, ואחר כך באה לו החולת של ההוסט הקשה, ואז הזהיר אותנו מאוד להתפלל הרבה עבורו, אבל בעוונותינו הרבים גברו ערלים וכו', ונסתלק אחר 3 שנים מעת שהגיעה לו חולת ההוסט. אמר שגם אלו 3 שנים שהיה לו, היה חי בנס וכו'. ובכל זה יש כמה מעשיות לספר מלבד הנעלם מאיתנו בלי שיעור. נענח.